משפחת רואים רחוק יקרה, אני מתרגשת לפתוח את יום העיון לציון עשור לרואים רחוק, עשור של עשייה, עשור של התפתחות, וכן גם עשור של מחקר. ברוכים הבאים, חניכי הקורס הנוכחי. חיילי רואים רחוק, מפקדיהם, סגל רואים רחוק בהווה ובעבר, הורים, אנשי מקצוע ואורחים. העשייה היומיומית שלנו מתמקדת במימוש יכולות ופוטנציאל אישי בשירות הצבאי, שנחשב אבן דרך משמעותית בחברה הישראלית, ומעין גשר שבו צוברים ניסיון, מיומנויות, לקראת עולם העבודה בבגרות. וזה החזון. בוגרים עצמאים, עובדים בעבודות ליבה שרולמות את היכולות והמאוויים, עובדים אשר מהווים חלק אינטגרלי מהחברה הישראלית, שמאופיינת בחדשנות. וכל זאת על רקע הממצאים מהספרות המחקרית אשר מצביעים על אחוזי העסקה נמוכים של בוגרים על הרצף האוטיסטי, בין 30-40%, המספרים ככה קצת נעים בארץ ובעולם, כאשר גם אלה המועסקים באופן קבוע, לרוב יועסקו בעבודות שאינן הולמות את היכולות שלהם, בחלקיות משרה ובשכר מופחת. וזו בדיוק העשייה היומיומית שלנו. מאות חיילים אשר משרתים שירות מלא ומשמעותי במקצועות ליבה, וכן עשרות עובדים אשר מועסקים באופן קבוע במשרות מלאות ומשרות סטודנט בחברות מובילות בארץ. מכאן ברור שהמחקר אינו מרכז העשייה שלנו, ועם זאת, כבר ביוני 2012, כאשר נפגשנו, היושבים פה בשורה הראשונה, לראשונה, ממש כאן בבניין הצמוד, צה"ל ליאורה ואני, עם אנשים רבים נוספים, ורעיון שכלל מילים כמו תוכנית, מודל, גיוס, הכשרה, התחיל להתגבש, התחלתי לחפש כלים שבהם נוכל לגבות ולבסס את העשייה היומיומית שלנו. חניכי המחזור הראשון של קורס הפיענוח היו הראשונים לחתום על טופס ההסכמה למחקר ולמלא שאלונים, ומאז זו שגרתנו. ב-23 הקורסים העוקבים. לאורך השנים המחקר בתוכנית התפתח וכולל עשייה מחקרית מגוונת, כולה יישומית, מה שנקרא בלעז Applied Research, אשר מחוברת ישירות לחזון התוכנית, כך שאנו מדייקים את העשייה המקצועית שלנו בהתבסס על הממצאים. והיום נציג חלק מן המחקר ומתוצאותיו, מיומנויות עבודה, איכות חיים, תפקודים ניהוליים, מיומנויות תקשורת, כישורי הסתגלות, וכמובן הזהות האישית לאור ההבחנה. נושא אשר מעסיק אותנו רבות בחיי היומיום בתוכנית. עוד יציגו כאן היום פרופסור יורם יובל ופרופסור סיימון ברון כהן, הרצאות מרתקות הקשורות באופן ישיר ועקיף לספקטרום האוטיסטי ולעשייה ברואים רחוק. ועל כך תודה לשניהם. רגע לפני שמתחילים, תודה אחת לצוות המארגן של היום הזה, שבזכותו אנחנו יושבים כאן. הילה רוזנטל מזרחי, הסמנכ"לית שלנו. יעל לוסקי, רכזת הקלינאיות בתוכנית. רינוש בילד, רינה ידועה בכינויה רינוש, רכזת המועמדים. אייל רון, מנהל הקורסים. טליה הס, ששומרת עלינו ותשמור גם על הזמנים היום, מרכזת את תחום העבודה. וכמובן, אלעד שטיימץ, בוגר התוכנית שחושב אותה יותר שעות משעות היממה. איפה אתה? תודה גדולה מכולנו היושבים כאן באולם. המסגרת האקדמית אשר בה מצאנו בית חם ותומך לאורך השנים היא הקריה האקדמית אונו. הפנייה לשותפות עם אונו באה על רקע הפקולטה למקצועות הבריאות אשר בזמנו כללה את החוגים לריפוי בעיסוק, להפרעות בתקשורת וגם הייתה תוכנית לחוג לפיזיותרפיה. זאת ההזדמנות גם להודות לכל גורמי הקריה אשר עזרו ליום הזה להתממש, מאנשי השיווק והיחץ, דרך אנשי התמיכה והמחשוב שמקיפים אותנו, אבות הבית ואנשי הרכש. תודה גדולה, גדולה וחמה מאיתנו. זה תענוג גדול להיות חלק מהקריה האקדמית אונו, הרבה בזכותכם. אני מזמינה את רמי חדד, המשנה למנכ״ל, לשאת דברים ולברך.